טוב, וברשימות של עיצוב תעשייתי אצל קורצווייל, המוצר הראשון זה לוח שרטוט. לוח שרטוט הוא חייב להיות בגודל של A3, והלוח השרטוט הנבחר אחרי בדיקות ארוכות של כל החברות האחרות, מה שנבחר אצל קורצווייל זה הלוח של חברת שטדלר. בכלל, קורצווייל מאוד אוהב לעבוד עם שטדלר, הוא הגיע איתם להסכמים מאוד טובים, בכלל לא עם היבואן בארץ אלא עם החברה בגרמניה, לגבי מחירים מיוחדים ודברים שרק בבצלאל מקבלים אותם, ממש מתוך אידיאל שלו ושל החברה, שסטודנט צריך לקבל לעבוד עם השורה הראשונה של המוצרים במחירים מאוד זולים, ואז כשהוא יעבוד בשוק הפרטי הוא ימשיך לעבוד עם מוצרים טובים. אז זה ככה הסכמים שהוא הגיע איתם עם החברה בגרמניה, ואנחנו נהנים מזה. אז מה מיוחד בעצם בלוח של שטדלר? אז הוא מגיע ככה ארוז בקופסה, יש לו ידית נסיעה. אז זה הלוח שלנו. יש לו סרגל שנוסע ככה לכל האורך. תשימו לב שיש כאן נקודה ירוקה, זה אומר שעכשיו הסרגל יכול לנסוע, וכשאני רוצה אני נועלת את הסרגל ויש כאן נקודה אדומה. עכשיו, בשונה מלוחות אחרים, הלוח הזה ננעל בשתי נקודות. הסרגל ננעל גם כאן וגם כאן. מה שבעצם מבטיח שהטיל לא יזוז. זה מאוד משנה כשאתם עושים שרטוט ופתאום בפינה אחת זז לכם מילימטר או שני מילימטר, זה יכול לדפוק לכם שרטוט שלם. אז לכן זה דברים שהם מאוד מאוד חשובים. דבר נוסף זה שיש פה אחיזה כפולה לנייר עצמו. הנייר נתפס גם כאן וגם כאן בעצם. גם כאן הוא ננעל. ואז בעצם הדף לא זז לכם, הסרגל לא זז וזה. אני אגיד לכם בכנות שלשמחתי הרבה, זה המוצר שהכי הרבה חבר'ה קונים אותו משומש, קונים אותו יד שנייה. אפשר להשיג אותו אצל חבר'ה משנה ב' ולקנות אותו משומש. משתמשים איתו שנה אחת ואפשר להעביר אותו הלאה. אבל כשאתם הולכים לקנות את הלוח שרטוט הזה, מי שבחר לא לקנות חדש ורוצה לקנות משומש, תקפידו על הדברים האלה. מצד אחד תקפידו שהלוח חלק, שאין לו פגיעות, שכשתסרטטו לא פתאום יהיו לכם שקעים או בליטות, שהמשטח הוא במצב טוב. זה דבר אחד. דבר שני, תבדקו שכל הנעילות עומדות טוב, מחזיקות טוב את הסרגל ננעל היטב בשני הצדדים וגם הדף. אחרת איבדתם את היתרון של הלוח הזה. אז זה מאוד מאוד חשוב שתקפידו על זה. גם בין היד שנייה חפשו את המוצרים היותר טובים. אז תזכרו, נעילות ושהלוח יהיה חלק. זה מאוד מאוד חשוב. ואני מקווה שתשיגו כזה, זה אחלה. אין סיבה, לא, זה מוצר יקר, ממש אפשר לקנות אותו משומש.